חושך ואור. כתבה ריקי זקן. לפעמים אני מחפש את החושך, וכשאני מוצא אותו אני רץ מיד חוזר לאור. לפעמים אני תר את החושך, מתעייף, ישן ושב לאור. יש קסם בחושך, רק בחושך, באות הצלליות. ויש להן ריקוד מיוחד, הן רוקדות את ריקוד השקט לאט. והן צוחקות כאשר אתה נותן להן יד. לפעמים אני מחפש את החושך, וכשאני מוצא אותו אני רץ מיד אל האור.